מה קורה חברים? כאן דניאלון, והיום אנחנו בסרטון על רובלוקס לפני הסרטון מיינקראפט המטורף בטון שלנו. ועם האיש אנחנו מסתירים, הוא לא ידבר בסרטון כל כך הרבה. אני לא אדבר, אבל שתדעו, הולך לצאת היום סרטונים מטורפים. אז כדאי לכם להשאיר סאב, אתם רוצים סיכות ופרסים של מונסטרס שווים. אז בואו נצעק ביחד ותודה על 10 סאב. ללי 3, 4 לי! אני לא חייב לצעוק, ותקביר אותה. אוקיי. דולי. מה? שמע, יש מאוד שאני רוצה לעשות לך שלט, אבל זה בפרקים הבאים. אם אתם רוצים שנפרק עם שלט ונעשה גם דברים מטורפים ברובלוקס, אם אתם רוצים האמת. אתה יודע מה, אם אתם רוצים שדוניאל יצבע את השיער שלו לוורוד, אנחנו ב-200 סאבים. לא! אין מצב של מצבים. ברובלוקס. 50 סאבים דוניאל צובע את השיער לוורוד, אבל ברובלוקס לא באמיתי. הוא לא יכול להכריח בן אדם. ברור שאני יכול. אני הכרחתי את הילדים לפני סאב. רגע, איזה צבע הערוץ שלנו? כחול! אז 200,000 לייקים אני צובע את השיער לכחול. איזה כמו שימי. איזה כמו 200,000 סאבים. 200,000 סאבים זה פה 200,000 סאבים. טוב, לא יודע. היי בני, כאילו קורה. אני אחראי על התאורה והכל. התחלנו את הסרטון, מוכנים? 3, 4, לי, מחליפים אותך. מה?
טוני, מכל הצדדים. נו ירלי, בואי תשאירי. אדום, לבן, אורות בכל צבעים. רגע, ואני שמת? שימי ממנה. תקביר. כי אני רוצה שתשמע את זה לגידה הטובה שלי. אתה לא מנגן את זה. כן, אני בוא תסתכל. זה עמדת די-ג'יי. טוב, מה אכפת אבל? זה המוזיקה ששם. אוקיי, אז תגיד להם, אתם מוכנים? בואו תראו אותנו על הגל. תגיד להם פעם. אתם מוכנים? יש, הוא בא לעזור לנו, הוא מפעיל את התופים, אני מחביר אותי עד הסוף. תן לנו התופים. שירלי. מתן, תראה איזה טוב זה נראה. דני, תחליש את הכל ותגביר את יד הסוף. תחליש את שלך על מיוט ותשים את יד ווליום. לא, הם לא שומעים את זה. אבל שומעים לך בשם שלי. שיהיה כאן מוזיקה, לא משנה אם זה קלאסי, תגביר מתן. או בכלל איפה. מתן, תגביר. אז בואו נתחיל את המוזיקה. מתן, תגביר. כן. מתן, תגביר, הם לא שומעים. לא רוצים לעשות. די. כיס את השמיים. מוזיקה נגנת. מתן, תראה, אתה בזמן מעולה. יש לך רק 12 דקות סרטון. תגיד, זה טוב, אני יכולה להביא לך את 15. וביי חברים! בואו נביטה אותו! ביי! היי, כאן העורך. ואתם לא מבינים כמה זמן לקח לי לערוך את הסרטון הזה. אתם לא מבינים את כמות הקאטים שהייתי צריך לעשות. בבקשה תרשמו לערוץ, יעזור לנו הרבה. תרשמו לערוץ שלי, לא יודע, תסתכלו על עוד סרטונים שיש בערוץ הזה, וגם בערוץ שלי, שם אני אעשה דברים מגניבים. אז למה אתם מחכים? שגנבו לו. מה זה? תראה, גנבו לי את האוטו! מה זה? גנבו לו את האוטו! סליחה על הפעם, אבל ביי! לא רגע! האוטו שלי! האוטו שלי!